שלום. אחת התעשיות החזקות והעוצמתיות ביותר בעידן המודרני זו תעשיית הפורנוגרפיה. היא מגלגלת עשרות מיליארדי דולרים בשנה, יש לה השפעות מרחיקות לכת, הזמינות שלה היא כמו שלא הייתה מעולם בהיסטוריה, ולא מעט אנשים מסתבכים בזה, מתמכרים לזה, יש לזה השפעות גם על החיים האמיתיים, ברגע שבן אדם רוצה את הדבר האמיתי, הוא רוצה לבנות קשר, זוגיות, אהבה. שוחחתי לא מזמן עם בחור שסיפר שהוא נחשף לפני שנים לכל מיני דברים בכל מיני אתרים, שהיום הוא לא מצליח ליצור קשר עם אף אחת. אחרי כל הריגושים שהוא חווה, אין שום דבר במציאות שיכול להתחרות בדבר הזה, והוא פשוט תקוע. הנתונים של ההיחשפות הם מאוד מאוד גבוהים, אצל בנים ואצל בנות. פורסם באתר החדשות ויינט שרוב הגולשים באתרים הללו הם בני 12 עד 17. איך זה קורה? יש להם זמן, הם סקרנים, הם מחפשים, והיום בקלי קלות מגיעים אל כל מיני דברים שכאלה, והנזק אצלם הוא גם הרבה יותר גדול מאשר אצל אנשים מבוגרים. ההשלכות של זה על החיים העתידיים ועל היכולת שלהם לקיים קשר אמיתי של אהבה, נפגעת פגיעה מאוד קשה. ולא פעם קורה שהורים מגלים שהבן גלש בבית, בסמארטפון, נחשף לכל מיני דברים, והם מזדעזעים, הילד הטוב, התמים, הטהור שלנו, עשה דברים כאלה, והם כועסים, והם מגיבים מהבטן, והם צועקים עליו. אז קודם כל, אני רוצה לשאול שאלה, אם אכן יתברר שהילד עשה את הדבר הזה, מה זה אומר עליו? האם זה אומר שהוא רשע? האם זה אומר שהתגלה שיש לנו בבית איזה מיסטר הייד שהתחבא פה כל הזמן ופתאום חשף את פרצופו האמיתי? ממש לא. זה אומר שיש לנו בבית ילד סקרן, ילד בריא, ילד שמתפתח, שמחפש כל מיני דברים, לפעמים אפילו בלי כוונה, שתי הקלקות והוא מגיע לכל מיני מקומות, יכול להיות שהוא אוכל את עצמו על זה, הוא יודע שזה לא טוב, הוא רוצה לצאת מזה, והוא לא מצליח. ולכן לפני שאנחנו מאשימים ובאים בטענות, צריך לדעת שקודם כל יש פה מישהו שזקוק לעזרתנו, צריך להכוונה שלנו וצריך את התמיכה שלנו איך להשתחרר מן הדבר הזה, גם אם עשינו את זה בצורה לא טובה, ובפעם הראשונה דיברנו על זה באופן שפוגע ומאשים, אפשר לתקן. אני מציעה כשמסבירים את הנושא של היחס לפורנוגרפיה, עוד לפני שמגיעים למקום הדתי וההלכתי, קודם כל ברמה הבסיסית, הנפשית והמוסרית, יש פה הרבה מאוד מה להגיד. נקודה ראשונה היא להסביר שיש פה עיוות נורא, של ניתוק בין מיניות לבין אהבה. קשר בין איש לאישה זה דבר שיש בו שותפות של גוף ונפש, איזושהי הרמוניה של חיבור טוטלי. ושם פשוט הורסים את זה, מנתקים ומורידים את זה לרמה של חיות, של בעלי חיים. מעבר לזה יש כאן שקר מובנה בכל התעשייה הזאת, שאנשים נחשפים לדברים כשלא יודעים כמה עבודה נעשתה פה בעריכה, בתשטוש, באיפור, בכמה אמצעים, בכמה משככי כאבים משתמשים, בכמה שיטות בשביל להציג תוצר מסוים, כשלמעשה עומד מאחורי זה הרבה כאב, הרבה סבל, הרבה דברים לא אמיתיים שסודרו פה בעריכה. וזה גם קשור לנקודה השלישית של חוסר המוסריות שבעניין. יש פה תעשייה אדירה שקשורה בניצול נשים, שזה הדבר הדומיננטי שנמצא שם, של החפצה. השלכות של הדבר הזה על הצופים זה ביצירה של תמונת עולם מעוותת. איך צריכים לראות יחסים בריאים וטובים בין איש לאישה. יש פה מסר של ניתוק בין גוף לנפש. יש פה יחס מחפיץ. לצד השני, זה לא בא ממקום של אהבה, וכל החיוכים שיש הם סוג של זיוף ושל שקר, אבל אנשים קונים את זה ונופלים בפח ופוגעים בעצמם, פוגעים בסביבה שלהם בעקבות זה. כמובן שהאפקט של ההתמכרות הוא מאוד מאוד חזק בתחום הזה, ויש מחקרים ויש חומרים, עד כמה זה פשוט עובד במוח מבחינת החומרים שזה גורם להפקה ממש כמו התמכרות לסמים, זה אותם המאפיינים בדיוק, ובמידה מסוימת ברמה הרבה יותר חזקה. על גבי זה יש את המקום התורני, המקום ההלכתי, שמדבר על הקדושה של האהבה, הקדושה של הקשר, שכאן מחללים אותה, הורסים אותה, לוקחים דבר כל כך עליון ומפילים אותו עד למטה.
בגלל שהנפילות פה כל כך רבות, חשוב גם לדבר הרבה על היכולת לתקן. גם מי שנחשף, גם מי שנתקל בכל מיני דברים, יש אפשרות לשינוי, יש אפשרות להתנקות. אבל צריך פה א', רצון חזק. צריך פה להבין שיש פה איזה רעל שאנחנו לא רוצים שהוא יחדור אל תוכנו. וצריך לנקוט בכל האמצעים כדי שזה לא יקרה, גם אמצעים ברמה הטכנית. זה אומר הגנות באינטרנט בבית, ואני מקווה שאתם יודעים שהיום גם בסמארטפונים יש אופציות שונות להגנה. זה לא במקום לחנך, זה לא פותר את הבעיה באופן הרמטי, אבל זה משדרג באופן משמעותי את היכולת להתמודד בצורה שפויה, בצורה סבירה. אחרת זה להכניס נער בן 15 או ילדה בת 12 לניסיונות אדירים, להכניס אותם למקום שזה לא הוגן לעשות להם את זה. יש אתרים שנותנים עוד מידע וכלים בנושא, אני ממליץ על האתר שמור עיניך, אתר שקוראים לו ונשמרתם, שעוסק בחסימות ברמה הטכנית, בהצלת נפש שנותנים את הסיוע שלהם, אתר בשם נלחמים בסם החדש, שמדבר עוד כמה זה ממש כמו התמכרות שצריך להשתחרר ממנה. אנחנו נמצאים פה בסוג של מאבק, כשלוקחים דבר כל כך מופלא ומחפיצים אותו ומחטיאים אותו ומזלזלים בו. וזה מאבק שאני חושב שצריכים להיות שותפים בו דתיים וחילונים, קבוצות של ארגוני נשים ואנשים חרדים, להחזיר לאהבה האנושית את הכבוד שלה, את הצד העמוק שלה, את החיבור של הגוף והנפש, לא לנתק, לא לזלזל, לשמור על הדבר היפה הזה במקום הנכון שלו. בפעם הבאה נדבר בעזרת השם על הנושא של נטיות הפוכות. להתראות.